קולטים את הכלבה? בשביל חודש חזרות, ההפקה שכרה על הדירה. נו, ומה עכשיו, ציפורה? הולכת תדפקי לה בדלת. לא, לא, עדיף שקודם תתקשרי. מה להתקשר? להתקשר יכולנו מהבית, בשביל מה באנו? לא זמין. בטח, גם הוא. את יודעת מה אומרים על איטלקיות במיטה? למה אתה קקה? למה אתה עושה לי את זה? כי הוא זרק אותך חתיכת פתט. כמה עולב את יכולה להיות? חזר הביתה, אני הרסתי את זה. הוא עדיין לא הרס כלום, יא, ציפורה, נו. לא, אני לא יכולה. בואי נלך הביתה. צריכה לראות את זה בעיניים שלי. ולכי תדפקי לה בדלת, למה את מחכה? נו, שש בבוקר, מה אני אגיד לה? נו, בבקשה, ציפורה, אין לך שום דרך לצאת מזה טוב. תכלס, אם את שמה את הרגל על הזה, ואז את היד על המעקה שלה תוך שנייה את שם הבאה. נו, לירוי, באמא שלך תפסיק להדליק אותה! היי, מה נגידה?